סיפור מיוחד. במשך שנים שכבו פחים עם זרעים במקרר של מכון וולקני, עד שאיכשהו במקרה שורה אחת בספר של מאיר שלו חשפה את מקורם. מסתבר שאלו ירקות בלדי, אלו שהכי קרובים למקור, בלי שום התערבות של מדענים, ירקות ופירות שנעלמו מישראל לפני עשרות שנים, והם מגודלים מחדש בחממה קטנה. אז מה יותר טעים, מלפפון של היום או זה שהיה כאן לפני 40 שנה? טעם של פעם, הכתבה של גיא ורון. בתוך חממה קטנה במרכז הארץ גדלים בימים אלו ירקות מעט מוזרים. על חלקם רובנו מעולם לא שמענו. אני מחזיקה ביד פוקוס, זן שהוא משהו ככה בין קישול למלון. מלפפונים ענקיים ומחוספסים, עגבניה בצורה פחות שגרתית מזאת שבסופר, וגם אם החציל נראה מוכר, תתקשו למצוא כאלו במקום אחר. זה חציל בלדי, אבל חציל בלדי אמיתי. אז בסופר כשאנחנו רואים חצילים שנראים ככה וקוראים להם, השלט כתוב עליו חציל בלדי, זה חציל שטיפחו אותו, שיראה כמו החציל של פעם. גידול הירקות כאן בחממה לא היה יוצא דופן בשום צורה. זרו אותם באדמה והשקו במים רגילים. כמה עשרות שנים אחורה, ככה זה נראה בכל השווקים בישראל. אלו זני הבלדי המקוריים שכבר נעלמו מהעולם, ועכשיו אותרו מחדש, כמעט במקרה. כל הפחים שכתוב עליהם את האות M, לא ידענו מה הם ומה מקורם. עשרות הפחיות עם אלפי זרעים המתינו על המדפים למעלה מ-40 שנה, בלי שהיה עליהם איזשהו מידע. רק על אחת מהן היה חתום יוד מטטיה, וזהו. התחלנו לחפש אותו בארכיונים, התחלנו לחפש אותו אפילו בכוח אדם, לראות מי הבן אדם הזה, ופשוט לא מצאנו אותו בשום מקום. עד שלפני כשנה וחצי, מאיר שלו פרסם ספר. ובספר שלו, גינת בר, הוא מתאר בסיפור מאוד חביב את המורה שלו, יעקב מטטיה. המחנך של כיתה ד' שלמדתי בה, יעקב מטטיה, הכין אותנו ליום האילן ברצינות רבה. הוא הכיר את כל צמחי הסביבה ואת בתי הגידול שלהם באופן אישי, והוציא אותנו אליהם לימי לימוד והיכרות. הצלחנו להגיע למאיר שלו, ומאיר שלו אישר לנו שאכן זה אותו אדם, ונתן לנו את פרטי ההתקשרות איתו. כשהתעלומה נפטרה, התברר שהאיש שאחראי לאוסף האדיר הוא דוקטור יעקב מטטיה, חוקר צמחים ירושלמי שהגיע למכון וולקני בסוף שנות ה-70. הוא זיהה שהפלחים המקומיים נוטשים את הזנים שגידלו במשך דורות, כשהדרישה בשוק עברה לחמות וצבעוניות על פני איכות. הוא ראה את המעבר הזה מחקלאות מסורתית לחקלאות מודרנית, והבין שהוא צריך לצאת ולאסוף. הוא אסף זרעים, אבל הוא גם אסף מידע. מטטיה מתמודד בשנים האחרונות עם מחלת הדמנציה, ולא זכה לראות כיצד הזרעים הרבים שליקט במסע ההצלה שלו נחלצו מקופסאות הפח החלודות ומשפיעים עכשיו ישירות על המחקר החקלאי בארץ. מה שאיבדנו בעיקר זה את המגוון הגנטי. אז היתרון אולי הגדול ביותר של שימוש בזני מורשת או זנים מסורתיים זה היכולת להביא בחזרה עוד פעם את המגוון הגנטי הזה שעבד, שזה ייתן לנו אפשרות להתגבר על קשיים כמו מחלות חדשות או שינויים אקלימיים שמטרידים את כולנו. האוכל שאנחנו אוכלים היום, מה שאנחנו רואים גדל בשדה, מה שאנחנו רואים בסופר, זה הכל מגיע מחקלאות מודרנית ומזרעים שטופחו בצורה מודרנית. זה יכול להיות התאמות לטעמים, מרקמים, צבעים. יואו! יש לנו קונצפט בראש, איך בלון צריך להיראות ואיך הוא צריך לטעום. זה סיפור אחר. אז הבאנו מהחממה כמה דוגמאות לשף רן שמואלי ולנוי, בת למשפחת חקלאים ובעלי חברה לשיווק ירקות. זה הדבר האמיתי, תראי, הוא מחוספס. תראו את הגרעינים הגדולים. אני, בהשוואה למה שקורה היום, הרי הישראלים רצו מלפפונים בלי כמעט גרעינים, אז תראו את ההבדל. והגרעינים האלה מלאי טעם, שלא לומר על, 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 על מטבח נוסף של ויטמינים ושל ערכים תזונתיים. מדהים. לא, אני חייב לטעום את זה, זה... זה פשוט מושלם. אנחנו מפספסים בענק.
כי עם הטכנולוגיה שיש היום, עם התרופות שיש היום, אם היינו אוכלים נכון, היינו צריכים פחות תרופות, ואנחנו נחיה יותר, אין לי ספק. ובטח נהיה יותר שמחים. טוב, פה יש פה מה... יו. משהו בין מלון למלפפון. זה זן שלא נתקלתי בו, אני מודה. זה מאוד קיצי, מאוד מרענן, אפילו במשקה. זה ממש טעים. אני חושב שחייב להיות לזה מקום, חייב להיות לזה מקום, חייב להיות לזה סקשן. כמו שיש היום אורגני, ואנחנו כולנו יודעים שיש אורגני, ולפני 10 שנים זה לא היה קיים. של ירקות בלדי, בעונה שלהם. מה זה לילית? פרח שנפתח רק בלילה. היום בעצם אנחנו נפגשנו אנשים שבעצם רוצים לגדל בעצמם ירקות, שמאמינים שהדרך הטובה ביותר לעשות את זה זה בלהתחיל מזרעים איכותיים. בישראל יש קהילות קטנות שגם היום שומרות בעצמן זרעים וממשיכות לשמר את הידע והמסורת העממית. שאמרת לבעלך או לילדים שלך או לנכדים שאת הולכת למפגש החלפת זרעים. אוי, אתם מצחקים עליי, אבל הם יודעים שזה הכיף שלי. אני מאוד אוהבת זרעים. אני מאוד אוהבת את העונה הזאת שכאילו שהכל צומח ופורח, ואני אוהבת להחליף אותם. אני אוהבת את התחושה שאני מפיצה את מה שיש לי בבית ואני מקבלת מאחרים. גם איתמר מחזיק במחסן שלו בנק זרעים קטן משלו. הוא מחפש בקנאות אחר זרעים של פעם. הירקות שאנחנו מגדלים וקונים לאורך השנים הלכו ואיבדו את הרכיבים התזונתיים שלהם, ודווקא זרעי מורשת, זרעים בלדים, זרעים מאוד מאוד יציבים, יש בהם רכיבים תזונתיים גבוהים יותר. יש כל מיני צבעים שגדלים, השנה יצא לי תרבות כזה מיוחד. אין, צבעים מדהים. חסר גרעינים לגמרי, שזה פשוט פלא. תריכי את זה רגע. יש איזה ריח למכר. את ירקות הבלדי של פעם לא תצליחו להשיג בסופר. הם פשוט לא משתלמים כלכלית לרשתות השיווק ולמגדלים. העולם משתנה, ואיתו רגלי הצריכה והמזון שלנו. לא תמיד לטובה. היום אנשים מביאים שטעינו קצת, כי אני זוכר את הימים שחיכינו לאבטיחים בקיץ. אני לא רוצה לאכול אבטיח בחורף, זה לא כיף. זה מאבד מזה, ואני רוצה בחורף את הירקות של החורף. והסייקל הזה הוא לא סתם קורה, הוא קשור לטבע. אנחנו יצורים של הטבע בסוף. התעבדנו, אבל אנחנו יצורים של הטבע. כן, געגועים מסוימים. לטעם של פעם, מתן יעקב, אנחנו עם התחזית שממשיכה להיות חורפית למדי. נכון, החורף חוזר, אנחנו עם מערכת גשם קצרה, ולא רק גשם, יש עוד כל מיני תופעות שצפויות.